שלום צופים יקרים, יש סיפור שקרה בבריאת העולם. בורא עולם ברא את השמש והירח, שתיהם מאורות גדולים ברקיע השמיים. ואז מגיע הירח לבורא עולם ואומרת, אין שני מלכים שולטים בכתר אחד. איך ייתכן שנינו, גם אני גם השמש, שנינו באור כל כך חזק? אין שני מלכים שולטים בכתר אחד. אמר בורא עולם, ככה? לכי ומעטי את עצמך, בבקשה, תהי את הקטנה והשמש הגדולה, כי אכן אין שני מלכים שולטים בכתר אחד. אבל כאן קרה דבר מעניין. פתאום אנחנו מוצאים בחז"ל שבורא עולם אומר, הביאו אליי כפרה על שמיעטתי את הירח. תביאו כפרה. יש קורבן בראש חודש, יש איזה שהם דברים שהם כביכול כפרה לבורא עולם שהוא מיעט את הירח. למה היה צריך כפרה? ראיתי פעם פירוש יפה שאומרים, הירח בא לבורא עולם ואמרה לו, אני... כוונתי הייתה לקבל את האור ישירות ממך. למה השמש היחידה שמקבלת את האור ממך? אני רוצה גם לקבל את האור ממך. כידוע, יש את השמש והירח, הירח מקבלת את האור מהשמש. בורא עולם חשב שהיא בעצם רצתה להגיד שאני גם רוצה אור חזק. אז בורא עולם אמר, לכי ומעטי את עצמך, זה לא מתאים. אני בראתי איך שאני חושב וזה לא. אבל לא, הירח התכוונה לטוב, היא התכוונה להגיד אני רוצה להיות... הכוח שלי אני רוצה לקבל ממך ישירות, לא מהשמש. ואז בורא עולם אומר, אני צריך כפרה על כך שמיעטתי את הירח. איך הוא עשה את זה? היה כמה דרכים, אבל דבר אחד הוא אמר כך. הירח ילך ויתקטן כל חודש. כידוע, עד אמצע החודש הירח הולכת, הירח גדלה. ואז בסוף החודש שוב נהיה קטן. אומר בורא עולם, עם ישראל יקבעו את החודשים על פי חידושו של הירח. ברגע שהירח מתחדש בתחילת החודש, ברגע שיש חידוש לבנה, עם ישראל רואים את זה וקובעים היום זה א' בחודש. ככה כתוב בחז"ל, משניות שלמות, גמרות, חז"לים, ככה היו קובעים את המועדים עם ישראל כל הדורות. היו מגיעים עדים, ראינו את הירח בחידושו, ראינו את חידוש הירח, את האור של הירח לראשונה בחודש, ואז היו קובעים שזה א' בחודש. ועל פי זה היו קובעים את החגים, פסח, שבועות, סוכות, הכל היה נקבע על פי הירח. אומר הקדוש ברוך הוא, הדרך שבו אני מחפר כביכול על העוול שעשית לירח, זה על ידי שעם ישראל יקבעו את המועדים, יקבעו את מועדי ישראל והחגים מהירח. מה הגדולה? מה הגדלות בדבר הזה? הגדלות היא שעם ישראל וקודשה בריחו, כלומר עם ישראל והקדוש ברוך הוא והתורה, זה אחד. ככה כתוב בחז"ל. אז ממילא, כשהירח היא גורמת לעם ישראל מתי לקבוע את החגים ואת המצוות וכולי, אז בעצם היא נמצאת בכל המערכת הזאת שנקראת בורא עולם. ולכן זה נקרא שהיא מקבלת את האור ישירות מבורא עולם. זה בעצם הכפרה על הירח. כל חודש יש... תפילה שנקראת קידוש לבנה או ברכת לבנה. מה זה התפילה הזאת? יוצאים החוצה בלילה, בשלב שבו הירח הולך וגודל, מתחילת החודש עד אמצע החודש, הירח מתחדש, מתמלא, הירח גודל בחצי הראשון של החודש, ואז יוצאים החוצה, מסתכלים על הירח ואומרים ברכה מיוחדת. ברכה מיוחדת. אשר מאמרו ברא שחקים, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, וברא מאורות, פועל אמת שפעולתו אמת. כך נוסח הברכה שחז"ל קבעו. פועל אמת שפעולתו אמת, וללבנה אמר שתתחדש. עטרת תפארת לעמוסי בטן. הנוסח שחז"ל קבעו בברכה זה, שהלבנה כשהיא מתחדשת, זה עטרת תפארת לעמוסי בטן. מי זה עמוסי בטן? עמוסי בטן זה עם ישראל. הנביא ישעיה קורא לעם ישראל עמוסי בטן. למה עמוסי בטן? כי בורא עולם סוחב אותם כאשר יישא העולה לתיונק. כלומר, בורא עולם מחזיק את עם ישראל בידיים. לכן זה נקרא עמוסי בטן. לעומת זאת, אצל אומות העולם זה לא ככה. אצל עם ישראל יש השגחה מיוחדת. ככה אומר הנביא ישעיה. ולכן זה נקרא עמוסי בטן. הם נקראים עמוסי בטן. אז הירח... מתחדשת כל חודש,
וזה עטרת תפארת לעמוסי בטן. זה תפארת לעמוסי בטן, כי בכך הם קובעים את התאריכים, את החודשים, את החגים. זה מה שבורא עולם אמר. פועל אמת שהוא ברא את הבריאה, אמר, וללבנה אמר שתתחדש. אגב, למה ללבנה קוראים לבנה? כי היא לבנה ומשפיעה אור לבן. החמה לעומת זאת, השמש, קוראים לה חמה כי היא מחממת. בכל אופן, אומרים חז"ל, נוסח הברכה זה להדגיש את הנקודה הזאת, שעם ישראל קובעים את החגים והמועדים על פי הירח. בהמשך הברכה כתוב שהם עתידים להתחדש כמותה. עם ישראל עתידים להתחדש כמו הירח. יש להם את המציאות הזאת של ההתחדשות כמו הירח. מה פשר הדברים? מה השייכות בין ההתחדשות של הירח להתחדשות של עם ישראל? אז באופן רגיל אפשר לומר שעם ישראל יום אחד, היום אנחנו בגלות, אין לנו את בית המקדש, אין לנו את ירושלים, יום אחד עם ישראל יתחדשו, יהיו בתפארתם, כמו שהירח באמצע החודש ככה מלא, גדול, אז ככה עם ישראל עתידים יום אחד להתחדש כמותה. ואז מה יקרה? ממשיך הנוסח של הברכה ואומרים שמה, ולפאר ליוצרם על שם כבוד מלכותו, שהם עתידים להתחדש כמותה ולפאר ליוצרם. כמובן, עם ישראל, ככל שהם חזקים יותר, ככל שהם מלאים יותר, ככל שהם מפוארים יותר, בתוקפם, בגבורתם, יש להם בית מקדש, ירושלים, מלך וכולי, אז זה מפאר את יוצרם, זה מפאר את בורא עולם. אבל מלבד זאת שעתידים עם ישראל להתחדש כמותה, יש דימוי בין השמש והירח. יש דימוי בין עם ישראל לירח. יש דימוי, שייכות, השוואה כל הזמן. מה ההשוואה הזו? בתורה מסופר שיוסף הצדיק חולם חלומות. אחד מהחלומות שהוא חולם, הוא חולם שהנה השמש והירח ואחד עשר הכוכבים משתחווים לי. מה המשמעות של החלום? כוונתו הייתה לומר, שמש זה האבא, הירח זה האמא, והכוכבים זה השבטים, הבנים. כולם השתחוו לי, יום יבוא וכך יקרה. כמובן, האחים כועסים וכולי, סיפור ארוך, לא לעניינים. אבל מה באמת הקשר, למה האבא הוא השמש והאמא הירח? אז בטבע העולם זה שהירח מקבל מהשמש. וכך גם בטבע העולם, האמא מקבלת מהאבא. האבא הוא הכוח המשפיע בבית, הוא הכוח החזק. האמא מקבלת את האור כביכול מהאבא, והיא משפיעה את זה על הילדים. זה פחות או יותר הקבלה בין אמא לירח ושמש לאבא. כדוגמת זאת, אנחנו משולים לירח, יש הקבלה בין עם ישראל לירח. הרמח"ל, רבי חיים משה לוצאטו, היה מגדולי בעלי המחשבה לפני כ-200 שנה, קצת יותר. הוא אומר שיהודי לא, אין לו כוח עצמי. יהודי מקבל כוח בהערה עליונה מבורא עולם. על פי מצוות שהוא עושה, על פי תורה שהוא לומד, על פי מעשים טובים, האור והכוח של היהודי מגיע מבורא עולם. הרי לנו דבר פשוט, הלבנה, האור שלה מגיע מאיפה? מהשמש. הכוח שלה, המאיר, מגיע מהשמש. האור שיש בלבנה מגיע מהשמש. וככה גם עם ישראל. עם ישראל, הכוח והאור שלהם, הכל מגיע מעת בורא עולם. על פי המצוות, על פי הדברים הטובים שהאדם עושה, האור המושפע, האור והכוח שיש אצל העם היהודי, זה פשוט אור שמגיע מעת בורא עולם, על פי הארת פניו אליה. במובן הזה אפשר להבין מה הקשר, למה עם ישראל נמשלו לירח, מה הקשר? שניהם, גם עם ישראל וגם ירח, האור שיש להם, הכוח שיש להם, זה מגיע ממקום אחר. הירח מהשמש ועם ישראל מבורא עולם. אבל בנוסף לכך שיש לנו אור מעת בורא עולם, תפקידנו זה לעשות את מעשה הירח. לא רק להאיר בעצמנו, אלא גם לגרום אור לסביבה, לגרום אור. איפה זה בא לידי ביטוי? אז כשעם ישראל נמצאים במקומם, בירושלים, כתוב ירושלים, אורו של עולם, וכתוב בפסוק שכל הגויים באו לירושלים, ולמדו מחוכמתם של היהודים. עם ישראל היו אור לגויים.
היה השפעה עצומה בכל המובנים, בחוכמה, בכלכלה, בהכל היה השפעה עצומה שיצאה מירושלים. היה כוח אדיר. כשנחרב בית המקדש, הפסוקים אומרים, לא האמינו מלכי ארץ כי יבוא צר ואויב בשערי ירושלים. לא היה לאף אחד איזשהו צל צילו של היגיון שדבר כזה יכול לקרות. היה כוח אדיר. עם ישראל היו אור לכל העולם. היו כוח לכל העולם. הפסוק אומר, והלכו גויים לאורך, ומלכים לנוגע זרעך, שאי סביב עינייך וראי, כולם נקבצו ובאו לך. ככה היו הגויים מגיעים לירושלים, לארץ ישראל, כולם נקבצו ובאו לך, כולם היו באים לירושלים. והיו פשוט רואים את עם ישראל, את החוכמה, את העוצמה, את הכוח. היו מקבלים מושגים באמונה. היו מבינים מה זה בורא עולם, היו מבינים מי ברא את העולם, איך זה קרה, מי, למה, הכל היה מובן בירושלים. ומירושלים היה יוצא אור לכל העולם כולו. זה היה המצב כשעם ישראל היה במקומו, ביישובו, כמו שבעזרת השם יהיה. עם ישראל העיר לכל העולם כפשוטו. ירושלים הייתה אורו של עולם, ממש כאור, כמובן, השראת השכינה בירושלים היא זאת שגרמה לאור להתפרס לכל העולם כולו. אבל עם ישראל רוב ימיו היה בגלות. אומר הנציב מוולוז'ין, הנציב זה היה ראש ישיבת וולוז'ין בחוץ לארץ, צבי יהודה ברלין, הוא היה רב גדול בעל מחשבה עמוק, והוא כותב בספרו עמק דבר על החיים של יעקב אבינו. בתחילת פרשת ויחי, שם יעקב מתאר שחייו היו מעט ורעים, כידוע יעקב אבינו לא ישב במקום אחד, התגלגל מגלות לגלות. אומר הנציב, אצל יעקב אבינו אנחנו רואים מעשה אבות סימן לבנים. מעשה אבות סימן לבנים. עם ישראל גם יהיו בגלויות כמו יעקב אבינו. התגלגלו ממקום למקום, ולא רק במקום אחד, אלא הם התפזרו בהרבה מקומות. אומר הנציב, אחר כך, ב-40 שנה שעם ישראל היו במדבר, הם הוכשרו, הקדוש ברוך הוא הכין אותם להיות עם, שיהיה לו את הכוחות הפיזיים להסתובב בגלות, להישאר בחוסנו ולהפיץ את אור האלוקים ברחבי העולם כולו. שהעולם יכירו וידעו. אומר הנציב, המרגלים חטאו בחטא העגל, חזרו מארץ ישראל והוציאו דיבת הארץ רעה. הקדוש ברוך הוא אמר, לא ייתכן בעולם כזה דבר, צריך להרוג את כל הדור ההוא. אבל זה לא יהיה בשנה, זה לא יהיה בשנתיים, זה ייקח 40 שנה. וכל 40 שנה האלה, עם ישראל לא יישב במקום אחד. הם הסתובבו במדבר, מתחנה לתחנה, ממקום למקום. שואל הנציב, למה? למה לא היה אפשר פשוט להרוג את כולם בשנה אחת, ולהביא את הבנים שלהם לארץ ישראל? או לחילופין, למה הם היו צריכים להסתובב מסעות ברחבי המדבר? למה הם לא יכלו להיות במקום אחד? אומר הנציב, מעשה אבות סימן לבנים. אבל מעבר לכך, פה עם ישראל הוכשר בכוחו להיות אדם, להיות אומה שמסתובבת מקום למקום, מגלות לגלות. עם ישראל לא נמצאים במקום אחד, זה לא לוקח זמן קצר, זה לוקח הרבה זמן. חלקם שם, חלקם שם. כל קבוצה נמצאת במקום אחר ברחבי העולם כולו. וכל כך למה? בשביל שעם ישראל יהיו אור לגויים כפשוטו, להראות לכל העולם כולו אמונה, להראות מי ברא אלה, מי עשה את העולם. כך רצה הקדוש ברוך הוא. כמובן שהמצב האידיאלי זה להיות בארץ ישראל, בירושלים, אבל גם זה סוג של תהליך שעם ישראל מתפקידו להיות כמו הירח שמביאה אור מהשמש בלילה, ככה עם ישראל בחשכת הגלות, עם ישראל תפקידם זה להאיר לכל העולם כולו שידעו אמונה, שידעו בורא עולם. וככה אומרת הגמרא מפורש, ככה אומרת הגמרא מפורש במסכת פסחים. אמר רבי אלעזר, לא יגלה הקדוש ברוך הוא את ישראל לבין האומות, אלא כדי שיתווספו בהם גרים. מה פירוש שיתווספו בהם גרים? שיבואו עוד ועוד אנשים בהכרה ובהבנה שיש בורא לעולם, שיש אמונה, שיש מנהיג, שזה לא דבר שבא לבד. וככה אומר הפסוק גם כן, ואתנך לברית עולם לאור גויים. מה פירוש ואתנך לברית עולם לאור גויים? אומרים המפרשים,
אתם תהיו אלו שתפיצו את אור האמונה בעולם. אתם תסתובבו בעולם, נכון, בגלות. אתם יהיה לכם קושי בגלות. אבל התפקיד שלכם שם יהיה פשוט להפיץ את אור האמונה, את אור הבורא עולם ברחבי העולם. ככה חלק מתפקיד היהודי כמו הירח, ממש דומה לירח. קראתי סיפור מאוד יפה על אדם שהשיא את רוב ילדיו חוץ מהילד האחרון, ונפל, נהיה חולה, לא יכל להמשיך לעבוד, היה צריך לנסוע לחוץ לארץ, הרב אמר, אין לך ברירה, חייב להשיא את בנך. נסע לחוץ לארץ ותאסוף כסף. קנה חליפה וכובע מתאימים, שיראה קצת מכובד, והוא נסע, הגיע לשדה תעופה, ושם הוא מתחיל לעבור בדיקות, סדרת בדיקות. אומרים לו, דבר ראשון, תעמוד בצד. ככה עוברים אנשים על פניו, והוא מתבזה ולא יודע מה לעשות עם עצמו. עוברים אנשים על פניו, וממש ככה נדים לו, מי זה האיש הזה, תראו, נראה בן אדם מכובד, תראו ככה איך מבזים אותו, התחילו להוריד לו את החליפה, את הכובע. ממש התחילו להוריד לו את כל הבגדים, את החגורה, הכל, כל מה שאפשר, את הנעליים. והוא עומד שם ומתבזה, וכולם עוברים, וככה הוא מתחיל להפוך להיות הצחוק של הציבור. ואומרים לו אחרי שלב מסוים, פתאום הוא שומע ברמקול, טיסה כך וכך, יוצאת בעוד 20 דקות, והוא אומר להם, אני יש לי טיסה, אני חייב. אומרים לו, אתה בבדיקה, אין מה לעשות, וככה מבזים אותו ומשפילים אותו. עבר שם איזה אדם עם כובע רחב שוליים, משהו קצת מעניין, אמריקאי, ככה הסתכל, הוא לא הבין מה, למה, מה רוצים מהאיש הזה, מה הוא עשה? למה הוא נראה חשוד, מה קרה? וככה, הוא ניסה ככה לדבר, ולא היה עם מי לדבר, עובר עוד 10 דקות, ואומרים לו, טוב, אתה יכול לקחת את הבגדים שלך, וזה, נותנים לו ללבוש את הבגדים, אבל הוא אומר, רגע, איפה הנעליים? אומרים לו, הנעליים עדיין בבדיקה. אז הרמקול מודיע, אפשרות אחרונה לטיסה עכשיו, אין לו ברירה, תופס את סקיות, וזה רץ למטוס, בלי נעליים. לג וקלס, כולם צוחקים עליו. הוא ככה הולך, מתיישב בכיסא שלו שם, דוחף את הרגליים מתחת שלא יהיה ביזיונות. אין לו נעליים, נשאר בשדה תעופה. אחרי כמה זמן מהטיסה ניגש אליו איזה אדם, אותו אדם עם הכובע הגדול. אמר לו, תגיד לי, מה רוצה ממך? אז הוא אומר, לא יודע, הכנסתי, התחילו לבדוק אותי, לא יודע מה. ואז ככה, כמובן, בשפה קשה, הוא מנסה להסביר לו, לא כך הבינו איך את השפה אחת של השני. אז הוא אומר, לא יודע לך, אני צעקתי שם צעקות נוראיות, מה זה צריך להיות? מה זה ככה משפילים אותך, מבזים אותך? מה, אתה לא נראה חשוד? מה רוצים לך? מה זה הדבר הזה? איזה התנהגות זאת? ואז הוא אומר, אבל תגיד לי, איך היית מסוגל לשתוק? עמדת שמה, לא אמרת מילה. ככה מבזים אותך, משפילים אותך לעיני קהל של עשרות, ואתה יושב שותק, לא, או לא, ביקשת בעדינות, אם אפשר להחזיר לי את הנעליים, משהו, איך אתה ככה? איך היית מסוגל? אומר לו, הבן אדם, תשמע, אני יהודי, ויהודים יודעים שהכל נגזר מלמעלה. בורא עולם גזר עליי לעבור השפלות, ביזיונות. זה גזרה, אין לי מה לעשות. מה אני, אתנגד, ילחם? אין לי מי ללחם. זה לא ילך, זה לא יעבוד. מקבל את זה באהבה, מקווה שזה אולי יחפר לי על חטאים שעשיתי. הגוי הזה עומד שם, תופס את הראש, והוא לא מבין, איך יכול להיות? עושים לך כזה עוול ואתה שותק, אתה אומר לי, בורא עולם, איזה? מי אתה? מה אתה? מה מעשיך? אומר לו, שום דבר, אני גר בארץ, חיתנתי את רוב הילדים, נשאר לי ילד אחד לחתן, אני צריך לנסוע, לאסוף קצת כסף, להתמודד, אני לא מרגיש טוב, קיבלתי אירוע לבבי, אסור לי לעבוד, אין לי ברירה, אני חייב. אמר לו, כמה אתה צריך? אמר לו, מה, כמה אני צריך? אני נוסע, אני אעשה סיבוב, מה שהשם ישלח, ישם ישלח. אמר לו, תגיד לי מספר, כמה אתה צריך? אמר לו, לא מבקש, לא, אני אלך, אני... אמר לו, כמה אתה צריך? אז הוא אמר לו, 200,000 שקל. לקח צ'ק על המקום, רשם לו $50,000. אמר לו, אתה הולך, קונה נעליים וחוזר לארץ. אמר לו, מה, למה אתה נותן לי? אמר לו, שיעור כזה. לא קיבלתי, שנים לא קיבלתי שיעור בצורה כזאת. השיעור שנתת לי שווה הרבה הרבה יותר מזה. עם ישראל הם שגרירים של בורא עולם ברחבי כל העולם. להיות אור לגויים כפשוטו, להאיר לגויים את האור האמיתי של העולם. מי ברא את העולם? את האמונה. אומר הרש"ר הירש, רבי שמשון רפאל הירש, היה ראש רבני גרמניה. כותב באיגרות צפון, תדעו לכם,
התפקיד שלנו זה להיות אור לגויים. אבל אדם לא יחשוב לרגע שהוא צריך להתערבב בגויים בשביל להראות להם את האור. שום דבר. האור יהיה בכך שאנחנו נקיים את אמונתנו והנהגותינו בייחודיות, באופן פרטני לבד, בלי להתערב. וזה יהיה אור לגויים. זה יאיר ויזרח. בצורה הזאת הגויים יבינו ויבינו שיש פה דברים גבוהים. יש מי שברא את העולם, יש מנהיג לבירה, וזה מה שהקדוש ברוך הוא יעד אותנו במדבר 40 שנה. ככה אומר הרש"ר הירש. תפקידנו להיות אור לגויים, כי ממש בכך נביא את הגאולה השלמה לא רק עלינו, אלא על כל העולם כולו. זה תפקידנו פה, וצריכים לעשות את זה בכל מקום שנמצאים. גם אם נמצאים בין יהודים, תפקידנו להביא אור לגויים, וגם אם נמצאים במקומות אחרים. הקדוש ברוך הוא יעזור שנפנים את זה ונתנהג על פי זה באמונה האמתית, בחוזק, בחוסן, לא לנסות להתפתות, לעשות דברים, לעשות מה שאנחנו מחויבים, וזה יהיה האור הגדול ביותר שיאיר עלינו בעזרת השם בקרוב ממש. תודה רבה על ההזנה ולהתראות בהרצאה הבאה.